תלמוד 10 ספירות, הדף היומי, חלק ט', עמודים תשס"ה, תשס"ו. היום ראש חודש אב, בעזרת השם, יהיה חודש לברכה והצלחה, בו צריכים לבנות את בית המקדש, אבל גם בו היה חורבן המקדש. חורבן המקדש, בית המקדש היא בחינת המלכות. ואנחנו עתה לומדים על המלכות. איך בונים את המלכות. וזה הלימוד שלנו היום, וזה מאוד מעניין. כי היום אנחנו לומדים את הזמן השני של המלכות. אמרנו של המלכות, יש 7 זמנים. והזמנים שלה הם הבחינות שצריך להתקדם בהם כדי לבנות את המלכות. אז למדנו שהזמן הראשון זה עוד בעת אצילות הנקודים. והזמן השני הוא היא נקראת פסיעה לבר, שזה בזמן העיבור של זעיר אנפין. אז לכן בשיעור הזה היום אנחנו נעסוק בבחינה השנייה או בזמן השני שנקרא פסיעה לבר, לאחר שעסקנו בשיעור הקודם על היותה נקודה בשליש התחתון של היסוד, שנקרא וכל בשליש עפר הארץ, שזה אולי השורש הראשוני שלה. השורש הראשוני הזה שלה מתקיים עוד בעולם הנקודים. עכשיו אנחנו באים לעולם הצילות, ופעם ראשונה שמעברים את הזעיר אנפין, ואנחנו רוצים ללמוד על המצב של המלכות בזמן עיבור של הזעיר אנפין, שזה נקרא פסיעה לבר. מה אנחנו נלמד? איך ילך השיעור הזה? מה התבנית שלו? אנחנו נלמד מה היה הקלקול בעולם הנקודים, ונראה שהקלקול בעולם הנקודים היה שהייתה רשות הרבים, והיא צריכה, והתיקון הוא בעיבור, להפוך את רשות הרבים לרשות היחיד. מה זה רשות הרבים? שלא רק אחד שולט, אלא 2 שולטים. מי הם 2 ששלטו? בינה ומלכות. צד העליון וצד התחתון, או האמונה והמדע. כל אחד רוצה את השליטה שלו. כמו במגדל בבל, שאמר אני אמלוך. אז יש 2 שליטות. כשיש 2 שליטות, יש שבירה. מה התיקון? התיקון הוא להפוך את זה חזרה לרשות היחיד. אם תהיה רשות היחיד, שזה מה שעושים בעיבור, אז לא תהיה שבירה. אז זה התיקון שעושים למלכות, כדי שלא תישבר. אז התיקון השני, אם כך, שנקראת פסיעה לבר, נלמד בעיקר מה קרה בעולם הניקודים שגרם לשבירה, ומעט נלמד גם מה התיקון. בשיעור הבא נלמד יותר על התיקון שיש בעולם הצילות, אבל כרגע בעיקר אנחנו לומדים מה היה לו בסדר בעולם הניקודים שבגלל זה צריך תיקון. ששוב אני אומר, מה שהיה לו בסדר, שזה הייתה רשות הרבים, ולא רשות היחיד. לא הייתה אהבת חברים, הם לא היו יחד כלולים, אלא כל אחד אמר, אני אמלוך. כל אחד יש לו רעיון מצד עצמו, והוא רוצה שהוא ימלוך בגאווה גדולה. אז בואו נראה את זה בפנים. אנחנו קוראים את אות ממתת. והוא בחינה ב', היא הייתה בזמן העיבור הראשון של זעיר אנפין, שנתעבר במאוי דאמא. זאת אומרת, הזעיר אנפין מאיפה הוא נולד? מהרחם של אמא. אמא נקראת יוד קי, היא נקראת ה' ראשונה ביוד קי וו קי. אז אם נסתכל על העיבור של אמא, אז אם נאמר שיש לנו יוד קי, תכף אני וו קי, אבל כרגע זה עוד לא נולד, וההי גם עוד לא נולדה. יש לנו רק יוד, שזה חוכמה, ויש לנו את בינה. אבל בינה, היא, יש לה דלת, וו בתוכה. הוו בתוכה זה הזעיר אנפין, שצריך להיוולד להיות וו. אז הוו הזה בתוך ההי, זה הזעיר אנפין,
שנמצא בתוך האימא, זירן בין בנוי, מחגת ונהי. אז אנחנו רוצים להבין מה לעשות עם החגת נהי, שהוא נקרא זירן בין שנמצא בתוך הבינה, כדי להוליד אותו. כי שמנו אותו ברחם, ואנחנו רוצים להוליד אותו. כשרצינו להוליד אותו בעולם הניקודים, והולדנו את חגת נהי בעולם הניקודים, אז נגרמה לנו שבירה. אנחנו רוצים שלא תהיה לנו שוב שבירה כזאת. ולכן אנחנו צריכים, באנו לעולם הצילות ואמרנו, פה יהיה מציאות של עיבור. והעיבור הזה של זעירנפין בתוך הבינה, הוא המצב שבו קורה משהו למלכות. שהרי המלכות נמצאת כנקודה בתחתית היסוד. אז אותנו מעניינת המלכות הזאת, שנמצאת בתחתית היסוד. היא מעניינת אותנו. אבל היות וכל הפעולה שלה, או כל הזמן הזה המסוים שלה, הוא בזמן עיבור של זעיר אנפין, אז היא נקראת, המלכות נקראת פסיעה לבר, שזה מצב הבית של המלכות, לכן אנחנו הולכים ללמוד על מצב העיבור של זעיר אנפין, כדי להבין מה התפקיד או מה קורה למלכות בזמן העיבור של זעיר אנפין, שנקראת פסיעה לבר. אז לא להתבלבל, אנחנו הולכים ללמוד על זעיר אנפין, אבל כוונתנו להבין את המלכות במצב הזה של זעיר אנפין. אוקיי, אז הבנו על מה אנחנו הולכים לדבר, אז בואו נדבר מזה. אומר לנו כך, עיבור ראשון של זעיר אנפין, שנתעבר במאוי דאימא, כמו שהראינו את הוו שבתוך ההי, כדי להתתקן, הוא להתחבר בבחינת שישה נקודותיו לכוללן זו בזו, שיהיו בחינת רשות היחיד. אז מה התיקון שאנחנו רוצים לעשות? לגרום לכל החגת נהי להיות רשות היחיד. שלא יבוא מלך החסד ויגיד, אני אמלוך. ואחר כך מלך הגבורה יבוא ויגיד, אני אמלוך. אלא הם כולם, יש להם רשות אחת. כולם הם ביחד. ולא רשות הרבים, נפרדות זו מזו, קבע ראשונה. מה זה קבע ראשונה? כמו שהיה בעולם הניקודים. ועל כן, נעשו שם, איפה שם? ברחם האימא, בבינה, בעי הראשונה. שם על ידי העיבור, בבחינת ג' כלילן בג'. מי זה ג'? ג' זה חגת, ועוד ג' זה נהי. אז גם נכללו נהי בחגת, שזה נקרא עיבור, וגם נכללו זו בזו. והשלושה נקודות בג' האחרונות, סליחה? כן, וגם השלושה נקודות בג' האחרונות, כי חגת נתלבשו תוך נהי שלו. זאת אומרת שהנהי עלו לחגת, ואני נהיו לבושים לחגת, ונמצאו. איך היה השילוב של הדברים? אז החגת נהי נראים באופן הבא. שיש לנו את חסד, גבורה ותפארת, ובתוכם יש לנו את נצח שעלו למעלה, נצח עם הגבורה יש לנו את הוד, ועם התפארת יש לנו את היסוד. אז הנצח, הוד ויסוד עלו, הם היו למטה, נצח, הוד ויסוד, והנצח עלה לחסד, ההוד עלה לגבורה, והיסוד עלה לתפארת. אבל אני מזכיר שלמדנו שבתחתית היסוד יש לנו גם את המלכות. מה קרה איתה? שהיא נמצאת בתחתית היסוד, הרי בשליש תחתון של היסוד, אז גם היא עלתה. פלוס המלכות. זאת אומרת שיש לנו עכשיו בקו ימין חסד ונצח שזה שתי בחינות, בקו שמאל גבורה ועוד שזה שתי בחינות, אבל בקו האמצעי הוא נקרא קו עווה, תכף אני אסביר למה הוא נקרא עווה, יש תפארת, יסוד ומלכות. אז אנחנו גם רוצים להבין
מה היה התיקון הזה שנהי עולים לחגת, שכל זה בזמן העיבור, כדי לייצר מצב של רשות היחיד. זאת אומרת, לבטל את הגאווה במצב העיבור, שזה מצב של התבטלות, מצב העיבור, שאם היינו מדברים מצד האדם, אז הוא מוכן להיות מבוטל. ונמצאו חסד תוך נצח, אני קורא בפנים, וגבורה תוך הוד, ותפארת תוך יסוד. אבל, אומר לנו, ואז נקודת ההתרה, מי זאת נקודת ההתרה? המלכות, אותה מלכות שנמצאת בזמן הראשון, איך היא נקרא? שליש תחתון של היסוד, וכל בשליש עפר הארץ. היא בשליש התחתון של היסוד, הוא אומר, ואז נקודת ההתרה, לא היה לה בן זוג להיכלל בו. לא היה לה בן זוג. מה עשתה? לא היה דמיון כמו ג' הנזכרים, כמו חסד, גבורה ותפארת, שהיו הזכרים של נצח הוד ויסוד. ואז עלתה נקודת המלכות שהיא התרה, והלבישה את היסוד. עלתה והלבישה את היסוד. והרי, יש בג' יש בקו אמצעי תלת בחינות זו תוך זו. ובבית קווים האחרים יש רק בית נקודות. איזה בית נקודות? בימין יש חסד ונצח, בשמאל הוד וגבורה, ובאמצעי הוא בנוי משלוש בחינות, תפארת, יסוד ומלכות. וזה קצת קשה, הרי המלכות היא רק נקודה בתוך היסוד. אז למה היא פועלת בעובי? היא לכאורה חלק מספרת היסוד. אז הוא מסביר את זה. למטה, נלמד את זה למטה. אומר, ונמצא כי עובי, הקו האמצעי, יותר משאר הקווים. מה זה עובי? אז אנחנו נלמד שעובי זה עניין של גבורה. זה דינים. אז גם ביסוד יש צד של דין. למה? כי גם יסוד הוא נקרא צר מחסדים. אז יש בו את בחינת הצר. וגם במלכות יש את צמצום א'. אז היא גם יש בה גבורה. מה זה גבורה? תחייה. איזשהו תחייה שיוצרת עובי והיא לא זכה. אז יש גם ביסוד את הצרות הזאת, וגם שהוא לא יכול לקבל אור חוכמה, בגלל הצרות מחסדים. וגם במלכות יש את הצמצום א', ולכן הוא נותן לקו האמצעי איזשהו סוג של עובי. עובי יותר מהבחינות האחרות. כי כל נהי יש בהם עובי. כי כל נהי הם למטה מהחזה, אז יש בהם עובי. אבל מבחינת הקו האמצעי הוא עווה יותר. עכשיו, כל זה אמר לנו למעלה, ואנחנו הולכים ללמוד את זה לאט לאט למטה. ובעיקר מה שלומדים למטה, באור פנימי, זה מה היה בעולם הניקודים, שהוא כל כך לא בסדר שצריך לבוא לתקן אותו. אז זה אנחנו הולכים בעיקר ללמוד. בואו נראה מה היה לא בסדר. זה מאוד מעניין, כי זה גם לחורבן הבית. אנחנו נבין יותר למה אומרים לנו שחורבן הבית נגרם בגלל שנאת חינם. אומר לנו כך, רשות היחיד ולא רשות הרבים נפרדות זו מזו כבראשונה. זאת אומרת, זה התיקון שאנחנו רוצים לעשות, שתהיה רשות היחיד ולא כמו בעולם הנקודים רשות הרבים. אומר, כבר ידעת שבכל תיקון העולמות תלוי בדבר השיתוף ומידת הרחמים בדין, שנתבע בצמצום ב'. למה? כי מלכות לבד אי אפשר לפעול אותה, כי אין לה ניצוצי השפעה. יש עליה צמצום א', עם מידת הדין, בלי שהערות הזאת יתקלל בנאומי, בלי שאת הרצון העצמי, צד הבריאה, יתקלל בצד הבורא שבבריאה, שהיא בינה, שהיא התודעה הרוחנית, לא יהיה תיקון. כמו שאמרו חז"ל על הפסוק, ביום עשות הוויה אלוקים שמיים וארץ. הפסוק הוא, ובראשית פרק ב', אלה תולדות השמיים וארץ ויברם, ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמיים. אז זה שיתוף. השיתוף הזה של מידת הרחמים בדין, שזה בסיפור בריאה לכאורה השני, אבל זה אותו רעיון,
לא בבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אלא פה זה לא רק אלוקים, הוויה אלוקים. אלה תולדות השמיים והארץ בברם, ביום עשות, השם מידת הרחמים, אלוקים מידת הדין, ערב אותם גם ארץ ושמיים. זאת אומרת ששיתף מידת הרחמים בדין. אוקיי, אז הבנו למה היה צמצום בית. צמצום בית היה כדי לשתף מידת הרחמים בדין, כדי שמהמלכות, שאיתה צריכים לברוא את האדם, שיקבל את ההטבה, אי אפשר לבנות אותו ממלכות לבדה. חייבת להיות ממלכות שקשורה איכשהו לבורא. איך היא תתקשר לבורא? רק אם יהיה בה עירוב של מידת הרחמים. אז לכן היה צריך את צמצום בית. גם ידעת שסיבת השבירה הייתה מכוח האור החדש שירד על ידי זיווג אבסג ובקל הפרסה, דהיינו שחזר מוריד להתתה מעיניים לפה כמקומה כבתחילה. כי אם לא יבוא אור אבסג אז נשאר בקטנות. הרי צמצום בית גרם לכך שתהיה קטנות, שהזיווג יהיה בנקווה עיניים ויהיה לנו במדרגה רק גלגלת ועיניים ולא נשתמש באחר. אז אם מה הועילו חכמים בתקנתם? עירבת את מלכות בבינה והיא עשתה מיעוט, אז אני לא משתמש בכל מה שלמטה מבינה, מגר דבינה. אז בכל זד דבינה שנקרא אוזן, בחותם ובפה, אני לא משתמש. אז אני לא משתמש ברצון לקבל, יש לי קטנות, זה לא עוזר לי. אומר, אוקיי, אז מה שנעשה אחר כך, קודם נעשה זיווג על קטנות, יבוא אור אבסג, שזה אור שבא מלפני צמצום בית, יוריד את ההי תתאה, את המלכות שעלתה לנקווה עיניים, ויהיה לי גדול במדרגה. מצוין, נראה פתרון מצוין. אחרי שהרפתי את מלכות בבינה, אני יוריד את המלכות, שהיא כבר הייתה מורבת בבינה, ואני אקבל על הגדלות, ויהיה גמר תיקון. ניסו, לא הלך. נבין למה לא הלך, ומה התיקון הנצרך. אז אומר, בא זיווג אבסג, החזיר רחב דכל המדרגות למקומם, עד שחסרו גם בינה וזונדה נהידק לבחינת הצילות כמקודם, ונתפשטו הזאת עד לנקודת העולם הזה, כמו שראינו בעולם הנקודים, שהתפשטו עד נקודת העולם הזה ולא עד הפרסה כמו שהיה בקטנות, כי בא אור אבסג והוריד את ההיטתה למטה, ואז גם אבא ואמא קיבלו גדלות והתפשטו למטה עד נקודת העולם הזה שהיא בסיום רגלין דאק, ואז נגרמה שבירה. ואת השבירה הזאת אנחנו מנסים להבין למה זה קרה. ומתוך שכוח ההיטתה אשר בהפרסה דסיומה לא נתבטלה באמת כמו הפרסה שבגר דנקודים, מה הוא אומר? הוא אומר, תראה, היה פה איזושהי תקלה. מה התקלה? פה בגרדי נקודים התבטלה הפרסה באמת. באמת, בא אור אבסג והוריד את ההיטתה מנקווה עיניים דקטר למלכות דקטר. ואז אבא ואמא או הבינה אמרה, אוקיי, אני מבינה שבראש אני יכולה להוריד את ההיטתה. אבל כשהיא באה להוריד את ההיטתה פה במלכות, היא חשבה שגם פה ירדה ההיטתה, בגוף, וזה לא קרה. אנחנו תכף נבין למה זה לא קרה. אבל מה שכן קרה, שהיה פה בלבול. בינה, הרי מה עשינו? עירבנו את מלכות בבינה. אז אמא שהיא בינה אמרה, אני רואה שאני יכולה להיות בגדלות, אין לי בעיה. אמרת, אוקיי, אם המלכות התערבה בי ולי אין בעיה, אז גם לה אין בעיה. אבל היא לא לקחה בחשבון שמלכות תלויה בעוד דברים, היא לא בינה. זה שההורים אומרים, מה, אני מבין שצריך ללמוד. גם הילד צריך להבין. לא, הילד לא מבין כל מה שאתה מבין. הוא נמצא במדרגה אחרת. וצריך לעשות לו איזשהו תיקון כדי שיבין. צריך לעבור איזושהי הפנמה של אותו רעיון. ואם המלכות עוד לא עברה את ההפנמה של המדרגת השפעה שבתוכה, אז היא לא יכולה לקבל בגדלות. ונתת לה בגדלות, והיא עוד לא הפנימה את הרעיון. איזה רעיון היא לא הפנימה? זה אנחנו רוצים ללמוד. מה קרה למלכות שהיא לא הפנימה את הרעיון? ולמה בינה כן יכולה הייתה לפעול את הרעיון הזה? כשאני בא לפעול את המלכות, שהיא עצם הבריאה, פתאום היא לא מבינה. מה הפריע לה להבין?
מה מפריע לי שכשאני מבין במחשבה שהלב עדיין לא מבין, אני בא לפעול ופתאום אני לא מצליח, אני נשבר. אבל אני הבנתי שצריך לעשות ככה. הבנתי שזה רעיון נכון. אז אם הבנתי, למה אני צריך שיקח לי זמן עד שזה ירד ללב ואז אני אוכל לעשות את זה כמו שצריך? למה אם אני מבין שאני צריך לאהוב כל אחד מישראל, זה לא מספיק שאני אבוא ואהוב כל אחד מישראל? סיפור על תלמיד, פעם היה תלמיד שהוא למד חוכמת הקבלה, והוא למד שאדם צריך להיות כל כולו משפיע. כך היה בשיעור. אחרי שבוע הוא בא לרבו ואומר, הוא רואה אותו מרוסק הרב. הוא אומר לו, מה קרה? הוא אומר, לא יודע הרב, אני רציתי להיות משפיע. אחרי השיעור חזרתי הביתה וחילקתי את כל מה שהיה לי, אין לי כלום בבית ואני לא עומד בזה. אמר לו, מי אמר לך לעשות ככה? הוא אומר, מה זאת אומרת? הרי למדנו בשיעור, אדם צריך להיות משפיע, אז נתתי כל מה שיש לי. אמר לו, אבל אתה נמצא במדרגה כזאת? הוא אומר, מה זאת אומרת? ככה צריך להיות, לא? אמר, אוקיי, הבנתי. הייתה פה שבירת כלים, בוא נעבר אותך מחדש. אומר, צריך לעשות לך תיקון, לעבר אותך מחדש, שתבין שצד המעשה, צד המלכות, לא יכול לפעול בצורה כזאת. הוא צריך להיות בפסיעה לבר. מה צריך פה? צריך רשות היחיד. פה יש רשות הרבים. המלכות, הלב אצלך לא פועל כמו המחשבה. עולם הבינה, שהוא צד המחשבה, לא פועל כמו עולם המעשה, שהוא צד המלכות. יש ביניהם מחלוקת. איך אתה יכול לתקן את עולם המעשה אם כך? אם תחליט שעולם המעשה שלך הוא חייב להיות תמון וקשור לעולם המחשבה, ומי שקובע זה רק עולם המחשבה, לא הלב. הלב לא קובע יותר. המעשה לא קובע יותר. אין אני מרגיש ככה בלב. זה לא משנה מה אתה מרגיש. הכל תלוי במחשבה. מי שקובע את עולם המחשבה. זה נקרא רשות היחיד. יש רק שליטה אחת. רגע, אבל אני לא מבין. אני חושב ככה ומרגיש ככה. אז המחשבה לא קובעת. הוא אומר, למה? מה המחשבה? הרגשה זה לא דבר חשוב? זה דבר חשוב מאוד. אבל רק כשהיא נובעת מהמחשבה. הוא אומר, למה? מה? אני מרגיש ששם החיים. אני מרגיש, המלכות אומרת, אבל אני העיקר של הבריאה. אומר, את צודקת. את העיקר של הבריאה, ואת צריכה להתכופף לבורא. ומה שמייצג את הבורא, זה דווקא עולם המחשבה. אז בוא נראה איך זה קרה פה. ומתוך שכוח היית אתה, אשר בהפרסה דה סיומה, לא נתבטלה באמת כמו הפרסה שבאגר דה נקודים. למה? אותם שהתעתה דה ראש האלף דה נקודים. מי זה ראש האלף דה נקודים? זה ראש האלף דה נקודים, זה ראש היסוד. ויש פה פרסה בראש היסוד, שגם אם בינה אורבסה הוריד את ההתעתה, הוריד אותה למטה, זה היית אתה של הכתר. הוא לא פגע בהיית אתה הזאת. היית אתה הזאת של ראש הלסות נשארה במקומה. והיות והיא נשארה במקומה, אז זה לא השפיע על כך שהמלכות גם תוריד את ההיית אתה שלה לפה. אז זה מה שאומר לנו, מטעם שהיית אתה דה ראש הלב דה נקודים, שהפה שלו במקום הטבור דאק, הפה, הוא במקום, סליחה, הפה, במקום הטבור דאק. היא לא קיבלה שום שינוי מחמת האור חדש בברכה על הבשר. כמו שנתבר בחלק ועוד בהסתכלות פנימית באות את ועוד. וזה משהו שצריך לזכור אותו. לזכור את המקום הזה ולזכור מה נאמר שם. כתוב שם כל הבא מתחילת הצילותו, אינו מקבל שום שינוי. לכן, אחר שבא פעם ראשונה, היית אתה בנקווה עיניים, שזה הפעם ראשונה שנעשה זיווג בנקווה עיניים, שזה ראש א' דנקודים,
אינה יורדת משם לעולם. לכן, היות והיא יצאה פה פעם ראשונה, אז היא לא יורדת מפה לעולם. מתי תרד מפה? מה זה לעולם? כל זמן שמלכות לא עשתה תיקון שלם, היא לא תרד מכאן. היא לא תאפשר למלכות לפעול כמו בינה, אם היא לא בינה. בן אדם אומר, אבל אני מרגיש כבר שאני יכול, רגע נבדוק אותך. רק אם אתה באמת יכול, ניתן לך את האפשרות הזאת. אומר, אני מרגיש, אני יכול, תנו לי. אומר, לא, לא ניתן לך. למה? למה כאלה אכזרים אליי? זה כמו ילד שיבקש לנסוע באוטו, שאין לו רישיון. הוא לא יודע לנסוע. ואתה אומר, אבל אני רוצה לשחרר, אני רוצה לתת לו הכל, אבל אתה נותן לו דבר לא ראוי. אם נותנים למלכות דבר שהיא עוד לא מוכנה אליו, לא עושים לה טובה, אז המלכות הזאת עומדת פה ושומרת. היא עושה חוק. אסור לקבל אור במלכות, אור חוכמה, אם עוד לא הוכשרה המלכות להיות יכולה. אז מה נעשה? אומר לנו שם בחלק ו', בהסתכלות פנימית באותת ו', הוא אומר לנו, הוכשר ראש אחר, שיכול להיות בעולה ויורד. מי הוא? כתם. במקום בינה דהתלבשות, במקום הזכר שנקרא יסוד, שהוא זכר שומר מלמעלה, נוצר לנו זכר אחר שנקרא כתם. ואז כתם הוא הזכר של אבא ואמא, ולא יסוד. אבא ואמא, שהם בינה, מסתכלים על הכתם, אומרים, אנחנו רואים שהכתם הוריד את היתתה, אז גם אנחנו יכולים. אם הזכר יכול, גם אני יכולה. אומר לה, נכון. אבל יש פה מישהו שומר מלמעלה, יסוד. והבינה לא רואה שלמטה המלכות עדיין שמורה על ידי ראש א' יסוד, שאומר, היא לא תקבל, יש חוק, עד שהיא לא תהיה מוכשרת. ובינה לא רואה שמלכות לא מוכשרת. למה? כי היא לא רואה שראש א' יסוד לא הוריד את היתתה שלו. למה היא לא רואה? כי זה לא הזכר שלה. הכתר מסתיר לה. מה זאת אומרת? יש לה זכר אחר. יש לה מחשבה פרטית שלה. אין לה את המחשבה של העלי עליון שלה. למה כתר לא הזהיר אותה? הוא אומר, היא עשתה לבד, היא לא שאלה אותי. היא הלכה, נתנה את כל מה שיש לה בבית, ואמרה, אני אמר התלמיד ההוא, אני נותן הכל. למה? כי למדתי מהזכר שלי שצריך להיות משפיע. הוא אומר, רגע, הזכר שלך אמרה צריך להיות משפיע, אבל במסגרת של הזכר שלך, לא, אל תלך ותיתן את הכל, אתה צריך להיות מוכשר לזה בתור תלמיד. אתה עוד לא הרד, אתה עוד לא בעל הסולם. חכה, בוא נראה אם אתה מוכשר לזה. יש אנשים שרוצים לחיות דבר עליון כשהם עוד לא שם, ואז הם נשברים. שזה סוד שראש א' אינו מצטרף, ראש א' זה ראש א' יסוד, אינו מצטרף לפרצוף, כי ראש דה נקודים זה רק כתר ואבבימה. לפיכך, היא פעלה גם כן על הגבול דה פסה דה סיומה. שהיא במקום בינה דה נהידק, שלא פסקה שליטתה משם. ועל כן, כיוון שהזיים, תחתונות, דה נקודים, התפשטו למטה מנקודת הסיום דה הצילות, דהיינו למטה מפרסה, לכן נשברו. ואין להקשות, לפי זה, איך יכלו הזין תחתונות לעבור מתחילה על הגבול דצמצום ב' אם היתתה לא ירדה משם? שואל שאלה שרוב התלמידים שואלים, הוא אומר, אני לא מבינים, יש חוק, יש פרסה, מלכות עלתה לבינה, היא נקודת סיום. אז אם היא עלתה לבינה, בינה דגוף כיפרת, ויש פה פרסה, איך המדרגה לא יודעת שאסור להתפשט למטה מפרסה? למה היא טעתה? איפה הטעות? זהו שואל, איך יכלו הזין תחתונות, שזה זין תחתונות, זה התפשטות ממעלה למטה, זה זד הנקודים, איך יכלו לעבור מתחילה על גבול הפרסה וגרמו לשבירה הזו? אם היתתה לא ירדה מפה. אומר, אומנם, נותן על זה תשובה, כדאי להבין אותה. כיוון שבהגר, דיינו באבבימה, ירדה היתתה מעיניים, ושם ניכר היטב מעלתה של הבינה, בינה הכוונה אבא ואמא, מה מעלתה הגדולה אלא חפץ חסד. לכן לא היה פחד לבטל את השיתוף של מידת הדין.
שאין בה מקום לצמצום כלל בבינה. מכוח הערת אב, שכשבא האור הפסק והוריד את ההתאטה, הוא נותן לה גם כוח של מסך. על כן, אחר שאותה הקומה ירדה, אחר כך ממעלה למטה, אל הזד הניקודים, הוא בא למקום הפסד לצמצום ב', שוב במקום בינה דנהי דאג, הנה טבע האור בעצמו שלא לסבול או צמצום במקום הבינה, ולא הרגיש בשליטת ההתאטה שנתיישבה שם. המשפט הזה הוא קצת קשה. מה זאת אומרת שהאור לא מרגיש? אני לא מצפה שהאור ירגיש. אני מצפה שאם יש מחשבה בראש, שהמחשבה תיקח בחשבון, אם אפשר לפעול את הדבר, או אי אפשר לפעול את הדבר. כמו שראינו, בצמצום א', הייתה מחשבה בראש, והמחשבה בראש אמרה כמה אפשר לקבל בעל מנת להשפיע, וכמה אי אפשר לקבל בעל מנת להשפיע. ואז היא עשתה טבור, ואמרה, עד לכאן, טוב האור. למה זה לא נעשה פה אותו דבר? הוא אומר, כן נעשה. גם פה הייתה מחשבה כזאת, והיא אמרה, עד איפה טוב האור. אבל מה היא לא לקחה בחשבון? שחוץ מאשר טבור, המחשבה לא לקחה בחשבון נקודת איכות אחרת. שפה מדובר בכלל על חומר ולא על רוח. בינה היא כמו מדרגה של מחשבה. כמו מדרגה של השפעה. והמלכות לא נמצאת במדרגה הזאת. על כן השיג גבולה וירד עד המלכות דנהי דאג. וכיוון שבאמת היתה שמה, דיינו שליטתה, של היתה של יסוד, שלא התבטלה ופעלה בגוף, הרי באו למטה מנקודת הצמצום האמיתית, ויצאו לחוץ מהצילות. ועל כן ישברו. כי אחר שהרגישו האורות שליטה של ההתעתה שבבינה דנהי דעה, כי הנה תכף נסתלקו נשברו ונסתלקו. אז עדיין אני יודע שלא כל כך ברור, אבל אני אגיד בכל זאת מה הוא אמר, ואחר כך הוא יעביר את זה דרך כמו שדיברנו קודם, של רשות הרבים ורשות היחיד. אני רוצה קודם כל, לפני שאנחנו ממשיכים, להזכיר על מה אנחנו מדברים, שלא נצא מהקו שלנו. אנחנו לומדים על המלכות, שלמלכות יש שבעה זמנים. והזמן שאנחנו מדברים היום, זה זמן שנקרא פסיעה לבר, שזה זמן הבית. זמן הבית הזה פועל במסגרת עיבור של זעיר אנפין. לכן אנחנו באים לשאול, מהו המצב הזה של עיבור זעיר אנפין? אז עזבנו לרגע את המלכות והתחלנו לדבר על המציאות, בשביל מה בכלל צריך עיבור לזעיר אנפין? הרי הוא יצא כבר בעולם הניקודים. אז התשובה היא, בעולם הניקודים הוא נשבר. לא טוב, זה חדש. מה חדש? עיבור. מה קורה בעיבור? תכף נדבר. אבל קודם כל אנחנו רוצים להבין מה היה לו בסדר כשהוצאנו זין, כשהולדנו את זעיר אנפין בלי עיבור, ושבגלל זה צריך עכשיו עיבור. אז הלכנו לדבר בעולם הנקודים, והסברנו שהשבירה הייתה בגלל שבינה היא יכולה הייתה לעשות גדלות בראש, ולא לקחה בחשבון שבגוף עדיין הבינה לא יכולה להוריד את ההתעתה. ממה שהמלכות הצטרפה אליה, היא לא יכולה. ויש ראש א' יסוד ששומר שהיא לא תוריד את ההתעתה, עד שלא יהיה תיקון. והיא באה והתפשטה וגרמה לשבירה. האור התפשט לגוף, והמלכות שהייתה שם בבינה, שלא הצליחה להוריד אותה למטה, היא גרמה לשבירה. זה מה שלמדנו. עכשיו רוצה להסביר את זה עוד קצת. מה זה השבירה הזאת? היא יותר בעניין אשר השקפה. וזה בדרך כלל יותר קל לאנשים להבין, למרות שההסבר הזה היה ממש הסבר טוב. אומר, אני קורא למי שרוצה לעקוב בכתוב, בתפשין סמכי, בטור א', והנחה מוצא. והנחה מוצא שכל עיקר השבירה הייתה מטעם בית כוחות ששימשו ברשות אחת.
איזה בית כוחות? הבינה והמלכות. במקום הפרסה לסיום. כי אם לא היה כוח הבינה דנידה עכשיו, לא היו מתפשטים הזאת לגמרי. זאת אומרת, הם לא התכוונו לעבור על צמצום א', הם חשבו שצמצום ב' נגמר, שאין יותר מלכות שעלתה לבינה, ולכן התפשטו. אז אם הם לא היו חושבים שצמצום א' עומד שם, כי מלכות הרי מצומצמת בצמצום א', שאסור לקבל באור, אז הם לא ידעו, הם חשבו שאמרנו שסיום רגל שעומדת פה, חשבו שירדה חזרה למטה. אחרת זה ברור בצמצום א' שאסור לקבל, כמו שבצמצום א' התפשטו רק את הטבור ולא התפשטו למטה מטבור. אותו דבר פה, לא היו מתפשטים למטה מהפרסה, הם לא ידעו שסיום רגל עומד פה. הם חשבו שהוא למטה, לכן הם התפשטו, ובזה, למה? כי הם חשבו שצמצום ב' נגמר, הם עברו על צמצום ב' שלא נגמר, לכן פגעו גם בצמצום א'. ואם לא היה כוח המלכות בינה, לא היו נפגמות כלום מחמת הירידה, והיו נשארו בחיים, כמו הגרד הנקודים. כמו שהגרד הנקודים קיבלו, אז כמו שהגרד הנקודים קיבלו בגדלות, כך גם הם חשבו שהגוף יכול לקבל בגדלות. וזה סוד רשות הרבים. מה זה רשות הרבים? יש רשות של הבינה ושל המלכות בנפרד. בשונה ממה שהמלכות חשבה, היא אמרה המלכות, אני כבר בתוך מסגרת של השפעה, של רשות היחיד. אני כל כולי במעשה, בלב, כל כולי משפיע. אבל פתאום היא באווירה שהיא נשברת, היא לא יכולה באמת להשפיע. כי אז יש כוח חזק יותר שאומר לה, תקבלי לעצמך. כי מה זה רשות הרבים? כי אין רבים פחות משניים. הרי כי כל השבירה והמיטה לא באה, אלא מכוח שליטת הרבים. מי זה רבים? יש את הנקבה שנקראת בינה. יש את הנקבה שנקראת מלכות. הנקבה שנקראת בינה אומרת אני כולי השפעה. הנקבה שאומרת מלכות אומרת כולי קבלה. שזה שני צדדים. שליטת הבורא ושליטת הנברא. שליטת הארץ ושליטת השמיים. האם יש שתי שליטות, כמו שאמר נמרוד הרשע? השמיים, שמיים להשם. הארץ, אני אשלוט. הוא אומר, הרי כתוב, והארץ נתן לבני אדם. אמר לו אברהם אבינו, טיפש כמוך. הארץ נתן לבני האדם כדי שיתמסרו לשמיים. לא הארץ נתן לבני אדם כדי שתהיה רשות נפרדת. נתן לך את האפשרות לעשות מעשה כדי שתעשה מעשה לפי רצון השם. לכן כל השבירה והמיטה לא באה אלא מכוח שליטת הרבים. זה כמו שנותנים כוח לתלמיד לפעול, ואז התלמיד אומר, טוב, אז אני כבר יודע לבד, אז אני לא צריך את הרב שלי. וזה רשות הרבים. יש לו רשות עצמית. כמו שהבן נהיה גדול, נהיה בגיל בנערות, ואומר, מתנער מהוריו. למה? אומר, אני יודע לבד. הם לא יודעים. הם יודעים לפי הדור הקודם. אני יודע לפי הדור הזה שלנו. אז אני יודע לבד, והם לבד יש רשות הרבים. כן, הם באמת חכמים, הם באמת ידעו אותי, הם נחמדים, אבל אני יודע לבד. הגאווה הזאת היא שלא רוצים את ה... כאילו השליטה של העליון. אומרים, אני לא רוצה את השליטה של העליון. לא רוצה שיגידו לי מה לעשות. אילו היה שם רשות היחיד, או של הבינה, או של המלכות, לא היה מקרה השבירה מעולם. למה? אומר ככה. אם היה שליטה רק של הבינה, אז היה כל השפעה. לא הייתה בעיה לקבל את האור, כי אין צמצום. צמצום ב' הוא לא על בינה. צמצום ב' לא, היה ברור שהכל השפעה, אז לא הייתה בעיה. ואם היה רק שליטה של המלכות, אז היה ברור שאפשר לקבל, כי המלכות בעצמה יודעת שהיא לא יכולה לקבל, היא מצומצמת בצמצום א'. אבל היה פה בלבול. מלכות פתאום חשבה שיכולה להיות בינה.
הנער חושב שהוא בכלל יכול להיות הורה, התלמיד חושב שהוא יכול להיות כבר הרב של רבו. הנברא יכול להחליט, חושב שהוא יכול להחליט, איך תתקיים הבריאה. אתה לא יכול. לפיכך נעשה בביאה מקום לקליפות. בסוד זה לעומת זה עשה אלוקים, שהוא סוד רשות הרבים. אומנם האצילות, דהיינו מקום האצילות, למעלה מפרסה, כי הרי עוד לא נהיה פרצופים בעולם האצילות, אבל מקום האצילות, לזה הוא קורא האצילות, שזה למעלה מפרצה, הוא כולו רשות היחיד. שאין כוח הצמצום של המלכות ניכר שם כלל, כי זה למעלה ממלכות, וכל כוח של דין פועל ממקום עם מצור ולמטה. שואל דוד, מהו המלכות המדוברת? בראש או בגוף? זאת אותה מלכות, דוד. זה מלכות של סיום רגלים, זאת אותה מלכות. רק בראש היה כוח להוריד את השליטה הזאת של מלכות של צמצום א', של הדין. ובגוף לא היה את הכוח להוריד את המלכות הזאת. זה לא משהו גרפי. זה הרעיון גם במחשבה. במחשבה אני יכול להוריד את המגבלות שיש בגוף. בגוף אני עוד לא יכול להוריד את המגבלות שיש בגוף, גם אם הורדתי אותן במחשבה. אני אוכל בעתיד, אבל רק אם הגוף יהיה כל כולו יכול להיות נתון למחשבה. אבל כל הזמן שהוא חושב שהוא יכול לבד, הגוף, אז הוא לא רוצה להיות נתון למחשבה. וזה נקרא רשות הרבים. אומנם האצילות כולו זה רשות היחיד. ולכן כל פעם כשאנחנו רוצים לעשות תיקון, אנחנו הולכים לרשות היחיד. שאין כוח הצמצום על המלכות ניכר שם כלל, ביותר שולטת רק בהפרסה שבין אצילות לבריאה. הרי לא היה עולם בריאה, לא היה עולם אצילות, אלא מדובר שהפרסה שולטת, אולי ציור אחר יסביר את זה יותר טוב, שהפרסה שולטת ממקום אצילות, שכל מקום אצילות הוא למעלה מפרסה, שזה עולם אצילות, עולמות בריאה, יצירה ועשייה הם למטה מפרסה. שפה יש גם את מקום הקליפות. אז הגוף בא ומחליט. איך גוף מחליט? תשובה שהראש מחליט שהגוף יכול. כי הראש מתבלבל. גם לגוף אגב יש ראש עם הגוף. כי נתנו לנשמות הצדיקים ראש. רק למה נתנו ראש לבריאה? מי זה גוף? גוף זה הבריאה. ומי זה הראש? המעציל. המעציל נתן ראש לבריאה. אנחנו נשמות בבריאה יצירה ועשייה. נתן לנו בבריאה, פה, בבריאה יצירה ועשייה, נתן לנשמות צדיקים ראש. מה זה הראש הזה? ראש שיגיד, אני מתבטל לבורא. אני מתבטל לרשות היחיד, לעולם הצילות. אבל אם הוא ניסה לתקן בעולם הבריאה, בעולם הפירוד, אז הוא אומר, אני רוצה קפיטליזם. אני רוצה, אני לבד, אתה לבד. לי יש בית, זה לא בית שלך. לי יש אוטו, זה לא אוטו שלך. אני הרווחתי, זה שלי. אתה הרווחת, זה שלך. רגע, אבל יש, אנחנו יחד. אנחנו לא יחד. אז אתה רוצה שכל אחד יהיה בבית שלו, יהיה בידוד לכל אחד? אומר, אנחנו יחד. אתה לא מבין שאנחנו יחד? אתה לא מבין שזה משהו משותף לכולם? אתה רוצה להבין את זה יותר טוב? אני אסביר לך, אומר הבורא. אז מסביר לנו, לאט לאט יש מבינים, יש פחות מבינים. אז איפה היינו? כן. ולפיכך תיקון הראשון, תיקון הראשון של הזד הנקודים שנשברו, הוא לעלות ברשות הרבים, שהוא ביד פרוטה, קנה לרשות היחיד שהוא עולם הצילות. תיקון הראשון, לא כמובן המצב הראשון שלנו כבר, תיקון הראשון של הזד הנקודים,
אחרי שנשברו, הוא להיות בעיבור. מה זה להיות בעיבור? תפסיק לחשוב בגאווה, יש לי משהו משל עצמי. אין לך שום דבר שלך. הכל שייך לבורא. הכל שייך לעליון. קשה. קשה לחשוב ככה. מה, אין לי עצמאות, אז מי אני? אתה חלק, אתה לא שלם. אתה רק חלק אלוקא ממעל. לקבל את זה, זה אומר כאילו, לוותר על ישות עצמית. אבל אם תבין שאתה ישות עצמית במסגרת של רשות היחיד, ולכן אתה כפוף אליו, אז תיקנת. וזה התיקון של העיבור. להסכים לזה. להסכים לזה שאם יש חברים ביחד, אז הם כלל אחד. לא כל אחד עובד לבד ועושה מה שבא לו. ואם הכלל בא ואומר, יש כלל, אסור לעשות ככה, מותר לעשות ככה. בא בן אדם אומר, לי לא מתאים. לא מתאים. אומרים לך, יש שיעור בשעה 7. אומר, לא מתאים. לי מתאים 7:30. אבל אתה לא קובע, יש כלל. האם אתה מוכן לקבל שהכלל קובע ולא אתה? אומר, לא, אני לא מוכן. אוקיי, לא מוכן, לא מוכן. יש רשות הרבים. לא רוצים, לא צריך. אפשר לעשות קבוצה חזקה, עובד ברשות היחיד, כל אחד תלוי בשני, והכל בתוך הזה, אבל יגידו, רגע, אתה קט, אסור לך לחשוב לבד. מותר לחשוב לבד, לפרט, אבל רק מתנאי שהוא מסכים לתת את הפרטיות שלו לכלל, אם הכלל הוא כלל אמיתי. זה נקרא רשות היחיד. וחושבים שזה מבטל את הפרט, לא. זה מה שנותן את הכוח האמיתי לפרט, להיות כפוף לכלל. זה התיקון של עיבור. שואל דוד, פציעה לבר, זה תיקון או קלקול? זה תיקון, בטח זה תיקון. אבל אתה מתבלבל בשאלה. אתה מערב עכשיו, מהו התיקון של המלכות? כרגע אנחנו מדברים מהו התיקון של הזעירנפין, לא מה התיקון של המלכות. וכדי לדבר על התיקון של העיבור של זעירנפין, אנחנו מדברים מהו היה הקלקול. אז הקלקול היה בעולם הניקודים. והתיקון הוא בעולם הצילות שיהיה לו עיבור. ואגב, העיבור, המלכות מתתקנת. מה התיקון שלה? עוד לא דיברנו. עוד לא דיברנו מה קורה איתה. אז אין טעם לדבר על המלכות. כרגע אנחנו מדברים רק מה התיקון של זעירנפין שהתקלקל בעולם הניקודים בגלל השבירה, כי הוא פעל כרשות הרבים, ועכשיו בעיבור צריך להפוך את החברים האלה, את הזין תחתונות לרשות היחיד. והנה נתבהר שכל התיקון של שיתוף מידת הדין ורחמים בצמצום ב' דאק חזר ונתבטל על ידי התפשטות הזין מלחם די ניקודים לביאה. למה? כי מה אמרו? המלכות צריכה להתקלל בבינה בכוח ההשפעה, כי בהתפשטותם לביאה הפרידו שוב המידת הרחמים שהייתה כלולה בהיתתה, ואף על פי שנשברו, כי לא יכלו לבטל לגמרי ולהוריד את היתתה מבינה, דעה כנל בכל מקום, המיתוק שבה קלקלו. דיינו, הצמצום, ההפסק נשאר. למה? כי ראש א' יסות עדיין לא התבטל. אני קצת ממהר עכשיו, אז אני קורא את זה יותר מהר, אבל זה אותו רעיון שדיברנו קודם. וניכר ההפרש הגדול שבין כלים דה חגת לכלים דני. למה? חגת היו למעלה מחזה, למעלה מהפרסה, אני למטה מפרסה. כי חגת אף על פי, שגם הם נשברו, שזה הכלים דה קטנות, מקום לקום, לא היה זה מחמת עצמם, אלא מטעם חיבורם, בני, שהכלים של הקטנות התחברו לכלים של הגדלות, שהרי אחר שנעברו את גבול הפרסה, שאם במקום בינה דני ידעת, הרי כל מלך ומלך, תיאר והוריד מבחינת הצמצום כולו, מבחינת מכלים דרך הגעת שלו, שהם מבחינת ככה, והורידם לסיום רגליים ולנקודת העולם הזה, שהוא סיום של נהי דעת, נהי שם הרגליים. אז בגלל שהוא התפשט לנהי הוא נשבר, כי מטרם שהזין תחתונות, במצב אחור באחור או פנים באחור, שהתפשטו רגד הפרסה ולא יותר, ביטלו, אז טרם שביטלו את הצמצום בית, ובית העין היו דבוקות יחד, נמצא אז במקום המלכות שניתלה לבינה, ונמצא התפארת, שמבחינת הבינה של הזין תחתונות, היה דבוק עם המלכות יחד. כי מבחינת הזין תחתונות, הן מבחינת בית העין, אומנם אחר שנתפשטו הזין מלכים לביאה,
כי ביטלו את הגבול לצמצום ב', כאילו ביטלו, הם לא ביטלו, הם חשבו שזה ממוטל, הרי שוב הורידו היית אתם מן התפארת של עצמם, לסיום הרגליים שלהם, שבזה נפרדו חגת מיני בריחו גדול. הם בעצם באו ואמרו, אנחנו מפרידים, נהי לבד, חגת לבד, ואז יש קומה שלמה של חגת נהי, וחזר מידת הדין למקומו כמתחילה מבחינתם. אבל כשהתפשטו, ראו שהייתה שבירה. אוקיי, אז הבנו, הייתה שבירה בעולם הנקודים, אי אפשר לפעול ככה יותר. עכשיו בוא נראה מה התיקון. אז הבנו. אז אם לא זוכרים את כל הפרטים, לא נורא. רק נזכור דבר כזה. בעולם הנקודים הייתה שבירה, כי לא היה רשות היחיד. אלא כל אחד אמר, אני אמלוך. בוא נראה מה התיקון. של זירנפין. עוד לא דיברנו על המלכות. וזה אמרו, עיבור הראשון של זירנפין, שנתעבר במאוי דאימא, כדי להתקן ולהתחבר, מבחינת שישה נקודה ולכולן זו בזו, שהוא מבחינת רשות היחיד ולא רשות הרבים, מפרדות זו מזו. כך כתוב למעלה. מסביר לנו בעל הסולם. כי עיבור הראשון זה זירנפין, דיינו, פעם ראשונה, שאנחנו רואים שזירנפין התעבר, כי לא היה עיבור בעולם הנקודים, שזירנפין התעבר בבינה, בתוך ההי ראשונה, מה היה העיבור שלו? בא לתקן בית קלקולים. עכשיו, כשאנחנו באים להתבטל לאהבת חברים, שתי תיקונים צריך לעשות. א', להעלותה לרשות היחיד, היינו מביאה להצילות. זאת אומרת, אני לא יכול לתקן יותר פה, בבריאה יצירה ועשייה. מה אני צריך לעשות? לעלות לחגת. ואם נדבר בעולם הניקודים, לא מקבלים יותר חוכמה למטה מחזה במקום נהי. מה עושים? מעלים את הנהי לחגת. כמו שאמרנו, שמהו תיקון העיבור? לעלות את כל הנצח עוד יסוד למקום החגת. כי פה... בין חגת לנאי יש את מקום הפרסה, וכל זה זה כנגד אצילות. אז אם זה כנגד אצילות, אז אנחנו רוצים לעלות את כל הנאי לחגת. מה זה לעלות הנאי לחגת? נאי זה רשות של המלכות, חגת זה רשות של הבינה. אומר, אני לא רוצה רשות של המלכות לבד. למה? כי המח שולט על המלכות, הפרסה, סיום רגלין. אני לא רוצה שסיום רגלין ישלוט עליה. אם הייתי מוריד אותה למטה, אז אני היום צורפים לחגת. אני לא יכול לעשות את זה עד גמר תיקון. אז מה אני אעשה? אני אגיד רגע, אני רוצה לפעול את הנאי רק במקום החגת. אני אעלה אותם למעלה. אז תיקון ראשון, זה נקרא מפריס פרסה. ומעלה גרה. אז אני רוצה לעלות... את הגרים האלה, שהם למטה מפרסה, אני רוצה להעלות אותם למעלה. ב', לתקן את פירודם של הבג, דיינו לחזור ולחבר מידת הדין ומידת הרחמים. לעשות אותם רצון אחד, שהוא סוד היית אתה בעיניים. שאז תתחבר המלכות בחזרה אל התפארת. אומר, מצד אחד אני רוצה לפעול את הנאי, אני רוצה לפעול את הרצון לקבל, אבל בחיבור עם החגת, לא בנפרד. דיינו, לפעול את הרצון לקבל במסגרת ההשפעה. שהוא סוד תיקון של היתתה בעיניים. נראה את זה אחר כך איך זה קורה בעיבור. בעיבור זה נקרא הלובן דאבא והאודם דאמא. נלמד את זה. הלובן דאבא אומר, אני לא מקבל יותר את הרצון לקבל, שזה לב האבן, אני מוריד אותו, ונותן תיקון חדש של האודם דאמא, של הרצון של צמצום ב'. שזה גורם לי לרשות היחיד. צריך את שתי התיקונים הללו. אשר אז תתחבר המלכות בחזרה אל התפארת. אשר אז מתקשרות כל אבק זו בזו. כי נכללה המלכות בכל אחת מהם. קשרת בזה כל אבק לבחינה אחת. כמו שנדבר לפנינו, וזהו כל הנרצה בסוד העיבור, דזיר אנפין. וצריך שתזכור כאן, כי כל האמור כאן בעניין הקלקול של השיתוף דמידת החמים בדין, הוא רק בזין תחתון עוד הנקודים, אבל לא באגר, כמו שנדבר בחלקים הקודמים. אז מה אומר לנו? בגר דנקודים לא היה קלקול. איפה היה קלקול? היה קלקול בזד הנקודים. בגר לא היה קלקול. כל מה שעולם הצילות לקח לתקן גם את הגר,
זה רק בשביל הזד הנקודים, הם הקלקול. אז הוא אומר, מה התיקון המיוחד בזד? שאני אעשה לו עיבור. בזיר אנפין. אוקיי? עד עכשיו דיברנו מה זיר אנפין, הבנו שהייתה טעות, הייתה טעות שזיר אנפין, בעולם הנקודים, הייתה בו שבירה. מי זה זיר אנפין? זה המידות שלנו, התכונות שלנו. כל תכונה אומרת, אני אפעל בנפרד. היום מתחשק לי זה, אני אעשה כך, היום מתחשק לי זה, אני אעשה כך. כל רצון פועל בנפרד. איך אומרים האנשים המבולבלים? אני רוצה לחיות את הרגע. כל רגע הוא קובע מה אני צריך לעשות. אנחנו אומרים, רגע, הרגעים קשורים זה לזה. אני מערכת אחת. לא כל דבר פועל בנפרד, אני מערכת מורכבת, אבל מערכת אחת. היא לא יכולה לפעול כל רצון יפעל בנפרד. אז אני צריך שתהיה לי מערכת אחת. איך אני עושה את זה? על ידי עיבור, התבטלות. כל רצון מבוטל לאיזשהו מידה ששם יודעים לחבר. מי זה המידות שיודעות לחבר? חגה, חסד גבורה תפארת, שהם חסדים מכוסים, שהם השפעה, שהם כוח הבינה. אני מעלה את הרצונות שלי הגופניים למקום הבינה, ואז אני מכליל אותם במקום המחשבה העליונה. אוקיי, הבנו מה התיקון של הזעיר אנפין. מה זה קשור למלכות? אנחנו לומדים עכשיו על זין זמנים של המלכות. עכשיו בוא נראה מה זה קשור למלכות אחרי כל העריכות הזאת. אומר ההתרה לא היה לבן זוג וכולי והלבישה את היסוד. כלומר, אומר לנו שעליית נהי דרך רמפין לחגת שלו גרם לגימל נקודות נהי דזיר רמפין שיקללו בגימל הנקודות חגת דזיר רמפין. להלן, שבזה נעשה תיקון. איזה תיקון? שהם נתמתקו. נתמתקו, הכוונה היא מתיקות, מתוק זה לא סוכר, מתוק זה מידת השפעה. אז מה הייתה המתיקות שלהם? המתיקות הייתה שכל אחד מהנהי שהם רצון לקבל עלו למקום החגת שהם רצון להשפיע. אז הנצח עלה לחסד, ההוד עלה לגבורה, והיסוד עלה לתפארת. אז הם קיבלו מיתוק, שזה נקרא מידת ההשפעה. כמו שהיו בזמן עליית היתתה בעיניים, מטעם שנשברו, ונמצא בזה, שכל אחד מני נכלל בכל אחד מחגת, חוץ מההתרה. מי זה ההתרה? אותה מלכות שהייתה בשליש התחתון של היסוד, שזה היה הזמן הראשון של המלכות, שנקרא וכל בשליש אפר הארץ. היא נכללה בבית בחינות כי יסוד נכלל בתפארת, והיא משם נכללה ביסוד. הרי שבקו האמצעי היו ג' בחינות, זו על זו. מה שאין כן בהקצוות היו רק זוגות. בהקצוות יש זוג, חסד ונצח, גבורה ועוד. אבל בקו האמצעי יש תפארת, יסוד ומלכות. שלושה, נצח בחסד, עוד בגבורה, בזה אמרו, ונמצא עובי, קו האמצעי, יותר משאר הקווים. מה זה המושג עובי? מה הוא אומר עובי? עובי פירושו גבורות ודינים. שהרי יש שם גבורות של היסוד, מה הגבורה של היסוד? שהוא צר. צר מחסדים, כי אם העדות התפשטותה, מה שלמדנו בשיעור הקודם, שיש שם גבורה יתרה. שהרי שם גבורות של היסוד, שבינה לא נתפשטה ביסוד, בינה עדות התפשטותה, והוא מחוסר חסדים. אז אחד הדינים שיש בתפארת בקו האמצעי, שהוא מחוסר חסדים. ועוד, יש שם גבורות של ההתרה עצמו, דהיינו כוח הצמצום שבמלכות. מה כוח הצמצום שבמלכות? צמצום א', שהוא עיכוב על הערת חוכמה. אז יש גם עיכוב על חסדים וגם עיכוב על חוכמה. הרי שעובי דקה באמצעי בולטת יותר ממקצוות. מה זה אומר? איך זה מתקן את המלכות? מה זה עוזר לה שהיא באה למקום שהיא יחד עם היסוד במקום התפארת? נצטרך לראות איזה כוח התפארת נותן למלכות שהתקללה ביסוד. זה נראה בשיעור הבא. בואו נעשה סיכום. סיכום של מה שלמדנו בשיעור הזה. רגע, סליחה.
אז כשנבוא לסכם, נראה שזה לא, זה פחות מורכב ממה שחשבנו עד כה. כי דיברנו פה על הרבה פרטים. אז מה הסיכום שלנו? אנחנו אומרים כך. אנחנו רוצים לדבר על המלכות. למלכות יש שבעה זמנים. מה זה שבעה זמנים? זמן זה חידוש צורה. יש למלכות איזשהו חידוש צורה שמכין אותה להיות בוגרת, שתוכל לבוא בזיווג פנים בפנים. זאת אומרת, המטרה העליונה שלנו, שמלכות, שזה צד הבריאה, צד הנקבה, תוכל להיות מספיק גדולה מצד עצמה, אבל גדלות כזאת, שתהיה גדלות נכונה, שתוכל לבוא בזיווג עם הזעיר אנפין. עם הזעיר אנפין, הכוונה, עם הקדוש ברוך. זאת המטרה. למדנו בשיעור הקודם, שהזמן הראשון של הנקבה, שזה מציאות שהיא כלולה בשליש התחתון של היסוד. זה מציאות שלה. אם אנחנו מקבלים את המציאות הזאת, אז משם אפשר להמשיך הלאה. אם לא, צריכים לעצור ולחשוב ולהבין מה זה המלכות הזאת, דיברנו על זה בשיעור הקודם. השלב הבא הוא שלב שנקרא פסיעה לבר. מה זה פסיעה לבר? שהמלכות, המלכות, שהיא נמצאת בעיבור יחד עם הזעיר אנפין ומקבלת שם תיקון שנקרא פסיעה לבר. היום אנחנו לא מדברים מהי פסיעה לבר, היום אנחנו רוצים רק לדבר מה זה, באיזה מצב היה זעיר אנפין ובעקבות זה המלכות במצב הזה שנקרא פסיעה לבר. רק מה הסביבה שבה היא צריכה לקבל תיקון שנקרא פסיעה לבר. מה התיקון של פסיעה לבר? לא מדברים היום. מדברים רק, זה נדבר בשיעור הבא. מה מדברים? מהו זמן הבית? מהו הסביבה של זמן הבית? אוקיי, הבנו על מה מדברים. עכשיו אנחנו הולכים לדבר על הסביבה. מהי הסביבה? עיבור של זעיר אנפין בעולם הצילות. איפה הוא מתעבר? באימא. מה זה אומר להתעבר באימא? זה אומר, אימא נקראת ה' ראשונה. עיבור באימא זה אומר שהוא נמצא בתוך בינה. ה' זה בינה, ובתוך בינה הוא מתעבר. והמלכות שהיא נקודה בסוף הוו, כמובן נמצאת איתו בתוך העיבור. אוקיי. עכשיו אנחנו רוצים להבין למה בכלל צריך עיבור. למדנו בעולם ההקיה גדלות. כל פרצוף נולד מפרצוף קודם בגדלות. בעולם הניקודים, בגלל צמצום בית אלינו קטנות וגדלות. בעולם הצילות אנחנו מוסיפים עוד משהו שנקרא עיבור. אז אנחנו רוצים להבין למה, בשביל מה צריך בכלל את העיבור הזה. והוא אומר לנו כך, אומר לנו בעולם הניקודים הייתה שבירה. אם נבין למה קרתה השבירה, או נגיד אחרת, בעולם הניקודים הייתה שבירה. כדי לתקן שלא תהיה שבירה, אז אנחנו צריכים שהזין תחתונות שנשברו, ניתן להם עוד תיקון. תיקון שנקרא עיבור. אז אנחנו רוצים להבין אם כך, מדוע הייתה השבירה, ומהו התיקון של עיבור שמאפשר שלא תהיה שבירה. זה אנחנו רוצים ללמוד. אז הוא מסביר לנו כך. אומר, בעולם הניקודים, מי זה הזעיר אנפין? זה הזת דנקודים שהתפשטו ממעלה למטה. זה הזעיר אנפין שלנו. שאליהם אנחנו קוראים גם מלכים. אז הזין תחתונות האלה שהתפשטו ממעלה למטה הם הנקודים שלנו. עכשיו, בהם הייתה בעיה שבגללה קרתה שבירה. היה שם איזשהו כשל שבגלל זה הייתה שבירה. מה הכשל? הכשל הזה נקרא שהם חשבו בצורה של רשות הרבים במקום לחשוב בצורה של רשות היחיד. מה זה רשות הרבים ומה זה רשות היחיד? רשות הרבים זה אומר שגם המלכות וגם הבינה שניהם שלטו יחד, וזה היה אסור. המלכות שעלתה לבינה, רות שהתקללה בנעמי, הייתה צריכה לקבל את השליטה של נעמי.
מה, היא לא קיבלה? היא קיבלה. אבל הייתה פה טעות שהיא חשבה שהיא יכולה כבר, אותה רות, לפעול הכל, והיא לא הייתה רוצה לחכות עד הבוקר. שם רות חיכתה עד הבוקר. כמו שאמר לבועז, שהוא מדרגת היסוד. היא חיכתה עד הבוקר. מה זה בוקר? עד שיהיה גילוי. אבל צריך לעבור תיקון. ופה המלכות, במקום לחכות שיהיה תיקון, היא לא חיכתה, והתפשטה ממעלה למטה, והיא קיבלה שבירה. למה? כי עדיין הייתה השליטה של המלכות. מה זה שליטה של המלכות? בן אדם אומר, אני באמת תיקנתי את עצמי, אני רק כל כולי להשם. וכל כולך להשם, אוקיי, בוא נראה. צריך לקום בחצות לילה ללמוד. לא, לא, אין לי כוח. צריך לאכול רק כשר למהדרין. לא, עזור. צריך לחסות את השיער של הראש. אומר, אבל יש לי שיער יפה אבל. אני לא יכול. אומר, רגע, אתה צריך. כשאומרים לך שוב בשעה שבע, זה בשבע. אומר, אבל לא נוח לי. אני בדיוק הולך לקניות. ואז תוותר. אתה לא חשוב, הכלל חשוב. אומר, לא, אני לא התכוונתי לזה. רגע, אבל אמרת שאתה רוצה להיות דתי, לא? להיות דתי זה לחיות לפי הכלל, לא לפי מה שמתחשק לך. רגע, אבל מאיפה אני אהנה בחיים? אתה לא מוכן. אז בסדר, אתה לא מוכן, תגיד, אני אוהב את השם רק 10%. אבל אל תגיד, אני אוהב את השם לגמרי ולא תפעל את זה, כי אם אתה חושב שאתה יכול לפעול את זה ואתה לא מסוגל לפעול את זה, אז תעשה תיקונים, לאט לאט, זה בסדר. אתה לא צריך בבת אחד ללכת להר סעיר. אתה יכול לאט לאט לעשות את התיקון, אבל לעשות. אבל תבין את מקומך. אל תרצה לחיות את המטרה לפני שעשית את התיקון. פה רצו לחיות כשעדיין לא הייתה רשות היחיד. וחשבו שכל המקום הזה של הבריאה, של צד הרצון העצמי כבר מתוקן. והוא לא היה מתוקן. אז אמרו בוא נעשה עיבור. מה עושה העיבור? העיבור מאפשר התבטלות של הרצון העצמי ועלייה של כל הנהי שהוא למטה מפרסה ללמעלה מפרסה, שזה נקרא מקום הצילול. ולכן התיקון בעיבור הוא תיקון של עליית כל הנהי, נצח עוד יסוד, שעולים למקום החגת למעלה מפרסה. לא עושים תיקון יותר למטה מפרסה. אז בעיבור כבר מתקנים את הזין תחתונות עוד כשנמצאים בתוך הבינה, מתקנים את הוו לפני שהיא יוצאת להיות עצמאית, מתקנים אותה כך שהיא תפעל רק ברשות היחיד. אני פועלים, אני זה הרצון העצמי, פועל רק במסגרת החגת שהוא מידת השפעה. זה נקרא רשות היחיד. מה זה קשור למלכות? הוא אומר, יש פה אתגר, כי כשני עולים לחגת, אז כל אחד נוהג לפי הקו שלו. אז נצח עולה לקו ימין לחסד, הוד עולה לגבורה, יסוד עולה לתפארת. מה יהיה עם המלכות? אין לה בן זוג. אומר המלכות, הרי קשורה ליסוד, אז היא עולה יחד עם היסוד. למה זה גרם? כך שבמקום הזה של קו האמצעי יש מיעוטים גם של היסוד וגם של המלכות. לכן הוא נקרא, האם בגבורה יש מיעוט? כן, יש את המיעוט של ההוד. האם בחסד יש מיעוט? כן, יש מיעוט של הנצח. אבל בתפארת יש בית מיעוטים, גם של היסוד וגם של המלכות. ולכן הוא נקרא קו האווה. אוקיי, הבנה, מה זה אומר? מה זה אומר לגבי המלכות? אותנו מעניין כרגע הזמן של המלכות שנקרא פסיעה לבר. מה זה אומר לגביה? לא יודעים, לא למדנו. ורק הגדרנו את הסביבה של המלכות בזמן השני שלה. מה התיקון שהיא עשתה שם, שהיא קיבלה שם, איך היא התפתחה מזה, תכף נראה בשיעור הבא. אז מה למדנו היום? שהמלכות בזמן השני שלה נמצאת בעיבור של זירנפין ביסוד שלו שהתקלל בתפארת. זה מה שלמדנו. סיכום בנקודות.
נקודה ראשונה. זמן הבית של המלכות, הנקרא פסיעה לבר, מתקיים במצב שזעיר אנפין מתעבר בבינה בעולם הצילות. נקודה שנייה. הצורך בעיבור זעיר אנפין הוא משום השבירה בעולם הניקודים, שהייתה לזת דה ניקודים שהוא הזעיר אנפין. נקודה הבאה, כדי להבין את הצורך בעיבור, ראוי להבין מה היה הקלקול. נקודה הבאה, הקלקול הוא שבזד הנקודים פעלה רשות הרבים ולא רשות היחיד, דהיינו המלכות עדיין לא קיבלה את שליטת הרשות של הבינה, והייתה גם השליטה שלה, היות וראש א' יסוד עדיין שמר על צמצום ב', ולכן אי אפשר היה להוריד את הפרסה שהיא שליטת המלכות ממקום החזה. וכשהתפשט האור ופגש בית שליטות, דהיינו רשות הרבים, זה גרם לשבירה. נקודה הבאה, העיבור מתקן את המציאות שלא תהיה רשות הרבים, אלא רק רשות של הבינה. היא זו שמחליטה, וכל הנהי שהיו תחת שליטת המלכות, מעלים אותם לחגת. כך אנחנו מאפשרים, שגם אם לא יתבטל צמצום ב' וראש א' יסוד שומר עליו, אנחנו נמצאים מעל השליטה הזאת, ביותנו מעלים את מה שבשליטת המלכות למקום שליטת החגת שם צד הבינה שלמעלה מפרסה. נקודה הבאה, הנצח עולה לחסד, ההוד לגבורה והיסוד לתפארת. נקודה הבאה, המלכות שהיא עטרת היסוד לכאורה אין לה למי לעלות, אולם היא עולה יחד עם היסוד למקום התפארת ויוצרת בית מיעוטים במקום הקו האמצעי, ולכן הוא נקרא אבה. דהיינו שמידת הגבורות שבו היא יותר גדולה. נקודה הבאה, בשיעור זה רק הבנו את הסביבה בה מצויה המלכות בזמן הבית שלה נקראת פסיעה לבר. אולם עדיין לא למדנו מה התיקון שלה ואיך זה מקדם אותה כדי להיות גדולה. עד כאן היום, תודה רבה.